Tete bon, tete. Wouh, maskete. Oh, yeah. Maskete. ליאן, מה אתם הולכים לנגן? אנחנו עושים את All of Me של ג'ון לג'נד ואת Bad Day של דניאל פאוור. יס, בהצלחה, ובראש. Thank you.
נציג פה עוד פעם את הרגעים המדהימים שלנו בזמן החיבול. יש לנו את אורי גבל על הדובים, אחד והיחיד. עומר כהן על הגיטרה, בפעם ה-8 מיליון האלה, בצדק. וליאן המדהימה על הקולות. וגן המורה המדהים על הבא. השם שלהם, אני לא הבנתי שם זמני, משהו, אני פשוט אקרא על הבמה, הם הסבירו לכם מה קורה פה. אז אני אשמח לסגור את הערב הזה, בעצם את הקונצרט חורף, עם... רגשתי שדרכתי על מישהו וזה הגיטרה. איתמר לרר, יאיר בר נתן, מאיה קניג ואור קיסר, תעלו לבמה, תעלו לבמה, תעלו. אז מי מציג פה את השירים? אני רק אציג את השירים, נכון? אז מה אתם הולכים לבצע? Other Side ותמיד חלמתי. מה השם שלכם אמרתם הזמני? המגובסים זמנית. המגובסים, נשמע צער. אוקיי, אז Red Hot Chili Peppers, Other Side, ותמיד חלמתי של אליעד. אתם הולכים לסגור לנו את הקונצרט, אז בבקשה תתנו בראש. Step the rain outside.
בואו ניתן להם מחיאות כפיים. אנחנו סיימנו את קונצרט החורף שלנו. אני רוצה להגיד תודה לצוות רוק סקול, לשימשון, לעידית, לאירה ולמורים המופלאים והמדהימים על העבודה המטורפת שהם עושים, באמת. תודה לכוכב השמיני על האירוח, לציון, על הסאונד, לאורי נועם, על כל העזרה, ובעיקר לכם על ההשקעה בעצמכם ובילדים שלכם, והעיקר שלא נפסיק לנגן וליהנות. ולבטא את עצמנו, לנגן, לשיר, לחייכם, חבר'ה, תודה רבה שבאתם, שיהיה לכם